ברוכים הבאים לעולמות חדשים שתגלו בשולחן מופלא אחד. חברת נויס גאה ושמחה להציג בפניכם פטנט ישראלי חדש, שולחן משחק חכם שכובש את העולם. נויס הוא שולחן אחד עם עולמות רבים, של משחק ושל לייפסטייל. אם רק תעיפו בו מבט, תתלהבו מהעיצוב היוקרתי והעץ האיכותי. אם תסתכלו לעומק, תגלו שהוא רב שימושי ומתאים לסלון, לפינת אוכל, לגינה. ואם תביטו עוד רגע, תגלו מגוון משחקים מרתקים, מאתגרים וסוחפים, שלא תוכלו לעזור. נויס הוא שולחן מלא אנרגיה שיכול להשתנות בלי הפסקה. רגע אחד תשחקו בו את משחק הקרום ההודי העתיק. רגע אחרי תוציאו מקלות סנוקר ותשחקו משחק צפון אירופאי. וכמובן, אם רק תרצו, השולחן יהפוך מיד ללוח ששבש, שחמט או דמקה, ואפילו שולחן לקלפים. כל דגמי נויס נבנים בצורה מוקפדת, בעלי תו תקן כחול לבן, וניתן להזמינם בעיצוב אישי. והעיקר, לא חשוב איזה דגם תבחרו, עם נויס תמיד תזכו לפעילות חברתית שמחברת אנשים, מפילה מחסומים, ומגלה מחדש את ההנאה הבסיסית של לשחק ביחד. שחקו ותהנו מכל העולמות.